שלום וברכה, חברים יקרים, חיזוק יומי להיום. אנחנו יודעים מה שכתוב בספר התניא, בפרק כ"ז, ששם אדמו"ר הזקן מדבר על אדם שסובל ממחשבות טורדניות, ממחשבות זרות שלא עוזבות אותו לרגע. לאחד זה יכול לקרות בתפילה, לשני זה יכול לקרות בעבודה, ואחד שהוא יושב עם חברים. אומר אדמו"ר הזקן, יש תרופה לדבר הזה. אם תנסה להילחם עם המחשבה, המחשבות רק יתגברו. ולתרופה האמיתית היא היסח הדעת. כמו שבא אדם משוגע ומנסה להציק לאדם נורמלי, אז האדם הנורמלי לא מתייחס לאדם משוגע, כי אי אפשר לדבר עם אדם משוגע. אותו דבר לגבי המחשבות. המחשבות הטורדניות, ברגע שלא מתייחסים אליהן, הן פשוט נעלמות. וידוע הכלל בחסידות שאין אדם יכול לחשב שתי מחשבות בבת אחת, אלא מחשבה. לכן, מפה אנחנו לומדים שברגע שלאדם יש מחשבה לא טובה, הוא פשוט צריך להכניס במקומה מחשבה טובה, ולהסיח את דעתו מהמחשבה הלא טובה. עד כדי כך שהרבה מאוד פעמים שאנשים שמתחילים להתפלל, להגיע לבית הכנסת ולהתפלל, הם באים אליי ומספרים לי שהם סובלים באמצע התפילה ממחשבות זרות, וזה מייאש אותם. זה מוריד להם את כל החשק להתפלל. אני עם תפילין וטלית וכל כולי באווירה של קדושה, ואני חושב מחשבות זרות. אבל האמת היא שאני מסביר להם תמיד. הדוגמה, שאם תיקחו דלי ריק, ותכניסו בתוכו, סליחה מכבודכם, הרבה מאוד מי שופכין, צועה. עכשיו אנחנו ניקח גלון עם הרבה מאוד מים, ונתחיל להזרים מים ולשפוך לאותו דלי. מה יקרה? לאט לאט ייכנסו מים חדשים, מים טהורים, מים נקיים לתוך הדלי. ועם זאת, יתחיל לצאת כל הזוהמה החוצה, כל הלכלוך יצא החוצה. עד שכל הדלי כולו יהפוך להיות מים טהורים, וכל הפסולת תצא החוצה. אותו דבר כך, שאדם בא ומתחיל לעבוד על עצמו, מתחיל להתפלל, הוא מכניס קדושה, הוא מכניס טהרה. אז מה לעשות? בזמן שמכניסים מים טהורים, מכניסים קדושה, אז יוצא גם דברים לא טובים. לכן זה הסיבה שחושבים הרבה מחשבות זרות בזמן התפילה. אבל אם אדם היה מפנים ויודע שכל זמן שבא לי מחשבה זרה, הווה אומר שאני מכניס דברים טובים, וזה לטובתי, הוא היה שמח בחלקו. הוא היה מאושר מהתפילה שלו, הוא היה מבין שהוא במקום נכון של ניקיון. וידוע שכל ניקיון מלווה בתחושה לא נעימה. כשאדם לא מרגיש טוב, אז הרבה פעמים זה מלווה בדברים לא נעימים. אבל זה מה שמנקה אותו. זה מה שמוציא ממנו את כל הדברים הלא רצויים. אני מאחל לכל אחד ואחד מאיתנו שנזכה בעזרת השם לחשוב מחשבות טובות, מחשבות קדושות, מחשבות שכולם ידבק והשם יתברך, ולא להתפעל אם חס ושלום נופלת איזושהי מחשבה לא נכונה. צריך לדעת שזה חלק מההתקדמות שלנו. בהצלחה וברכה ויום טוב.